Shalom from Israel. I'm Adi Kainan. I'm a creative and media production manager at JDC Israel in the past 6 years. I'm standing here at the entrance of our beautiful building in Jerusalem, right between the Will You Undertake Matter historical cablegram and the picture of Eli, a fellow jointnik who is given shoes for kids in our JDC DP camps in Berlin in 1946. Doing what JDC always does, helping the most vulnerable. We've always been there for them, and it's our historical role and mission and responsibility to be there for them and to make sure that no one is left alone. As part of my role, I traveled all over Israel in the past 8 months, and I've met so many older adults whose life were touched and saved thanks to your support. I'm really proud to share today some of the stories with you and hope and wish for better days for us all. Thank you. Thank you for being with us in our most difficult time. זה פשוט היה קטסטרופה של אזעקות. נפל פה קסאמים, נפלו פה שתיים. כל השכונה הייתה בערפל של אש. ישבתי לבד בבית, זה היה... זה באמת היה גרוע. האדמה רעדה פה. יריות, בלי סוף. יואו, איזה ימים עברנו עם מלא. עכשיו אני גם מאוד מפחדת, אני כל הזמן רועדת. מלחמה זוועתית. הרבה פחד, הרבה בכי. אחיין שלי, בן של אח שלי. במקום, מת. מישהו מתקשר לבן שלי ואומר לו, מושיק, האוטו של שיר פה, מרוסס, מרוסס. אסון שפשוט אי אפשר לתאר. אני חוויתי טראומה רגשית מאוד חזקה, אבל החוויה היא חוויה קשה, היא לא נעימה, אתה מחוץ לבית. לא קל עם הסיטואציה הזאת שאתה עקור מהבית שלך. בהתחלה לא היה כלום, לא ידענו לאן לפנות, כמעט בלי ציוד. בקושי כמה פריטים של בגדים. היינו עבודים. אין את הילדים, אין את הנכדים, אנחנו לבד. והנתק הזה מהמשפחה, מהנכדים, מאוד קשה. שלום, מה שלומך? בסדר. פה שאנחנו נמצאים, יש הרגשה שאנחנו בריאים, אנחנו חזקים. העצב שלי פיזרתי פה במרכז יום. כל מה שאני נתקלת בבעיה, אז אני מתקשרת לעירה, והיא עוזרת לי. לדעת שיש לך על מי לסמוך, אז זה מעודד. אליזה התקשרה אליי, היא שאלה אם אני צריכה משהו. זה נחמד שמישהו מתעניין בך, ובאמת אני חושבת שזה דבר טוב מאוד. כל הסדנאות האלה פשוט השכיחו לנו. זה שעה, שעתיים, שלוש, שכחנו כל הצרות האלה. אם זה התעמלות, ואם זה תכשיטנות, ואם זה שתילת פרחים. החבר'ה פה יוצאים מגדרם לשמח אותנו. ולשכיח מאיתנו את המצב. זה עושה לי טוב. אני גם אחרי ניתוח החלפת ברך, אז כל הפעילויות ספורט עוזרות לי מאוד. ג'וינט זה בלב פה.